תראי לאמא איך אתה שובר את היד. תראי לאמא איך אתה שובר את היד. ולאמא מבקש. תראו אותי! לא, אני רוצה לראות איך אתה שובר את היד. תראו אותי. אחת, שתיים, ושא. לא. כל הטוטים יצאו החוצה. סלטה ובורג, באוויר. תזהה. די, די, אחרון. אין לי כוח. אחרי סבתא נשיקה. רגע, הייתי צריכה לתת לרחל את הכרטיס עובד שלי. למה? אם היא רוצה להביא לי את הכרטיס. תראו אותי. תראו אותי, שופוני. אוי, אוי, ידע. ידע, ידע, ידע. טוב, די, די, לפני שהטוטים באמת יוצאים. תראה לנו עכשיו איך אתה שובר את היד. תראה לנו שובר את היד. מה, די, אני רוצה הפסקה, הפסקה. מה, אתה יודע לשבור את היד? הפסקה, הרלי, הפסקה, טוב? תראו אותי! אוי, אבא, מה, רחל? אחרון ודי, די. די, הרלי, הרלי, הרלי. די. או, יופי, יוצרים. בסדר, אז לפני שאתם הולכים, אז שלא תיסו סתם. קוף קוף. טוב, שתפנו אותו מכל. אז בוא נוריד לך גרביים. בוא נוריד לך גרביים, שלא תחליק. שמי עוד גרביים. נקודות? כן, אבל זה לא מספיק לבריצה בירוק הזה. תקופיסוק תבין לי שיקרה מצלמה אה תקופיסוק תבין לי שיקרה מצלמה נו נו תשמע זה לא אוי תז פרקטנס יא ממש ממש שואס שואס תראה לנו אותו שובר את היד נו פעם אחת פעם פליז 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 אחת שתיים ושם אתה באמת יודע לעשות את זה? הוא לא יודע הוא לא יודע לעשות שובר את היד רק מה יודע לעשות שובר את היד בואי, תראה לנו איך אתה עושה שובר את הראש. שובר את היד. הנה, אבא רונס תסי. הרל, אבא רונס תסי. אבל זה לא מסוכח. הרל, אבא רונס תסי. שהיא מבקשת. הנה, איך אתה שובר את היד? איך אתה שובר את היד? תעשבת, תראה איך היא תפסיק לפקוט. בדיוק, בדיוק. הרל, אם תעשה, היא תפסיק לפקוט. בואו. תעשה משהו מדהים. תראה לנו, לפני שהולך, לפני שהולכים, שנדע. האמת שפעם אחת הוא כן קיבל מכה, ומאז נראה לי... בטראומה. ביי, מה לטוב לכם? יאללה, ביי. די, הרל, די, זה מציא כבר. ביי, ביי. תודה, תודה. הרל, תביני שיקרה מצלמה. איזה כמה. בלומי כיס. איזה כוף. מה, אתה פרפר? איך עושה פרפר? אתה עושה פרצוף של פרפר? נו, תראה לי איך אתה שובר את היד. הנה, סבתא לך, אתה יכול להראות לי. רגע, יש פה קאקי. קאקי? כן, בואי נה. יש לך קאקי. בוא, גבר. תגיד ביי ביי. תגיד ביי ביי למצלמה. לא, תגיד פה. איפה זה שלו? אמא. הרל. די. בואו נספיק, הרל, נספיק. נכון? הרל, שלא. לא, איפה הוא מגבולים? בחדר, בחדר. כתור מינה. איפה היא? איפה היא? הנה, בוא, תגיד לה שלום. שלום. תגיד, ביי ביי, מומינה. אני רוצה לראות אותה. את מי אתה רוצה לראות? את מי אתה רוצה לראות? את מי? רק רמימה. מי מריח כמו קאקי? רגע, די. שפו גדול. אין לי קאקי.
לא, אין לך, זה רק משהו חום כזה. חום ומריח כמו רפת. ביי ביי.